להנפת הדגל הקהל מתבקש לעמוד דום. נדמה לי שאנחנו כולם לשבת בדממה. לעמוד דום להנפת הדגל זה כבוד, ואנחנו קמים בדממה, הפה סגור, וצר לי שאני כל פעם צריכה להזכיר את זה מחדש. אחד הדברים שאתם אמורים לעשות בדממה ובכבוד ומתוך התכוונות. אנחנו לא מזמן ציינו ימים מאוד מיוחדים בבית הספר, יום הזיכרון לשואה ויום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ואת יום העצמאות, ושום דבר לא מובן מאליו. יובל, תסתובב אליי. אז בואו נראה אם אנחנו מבינים. וזה שילד בכיתה ב' מזמין אתכם לעמוד דום, אתם צריכים להיות סופר מכבדים. להנפת הדגל הקהל מתבקש לעמוד דום. גיא צימרמן, איך הגעת לפה? איזה חבורה, וואי. אתה גם לא עם דן. בוא תשב פה, איתי. בוא תשב פה, אחרי שאול. מה זה השלישייה הזאת, סליחה? אתם מוזמנים לשירותים גם לתמנון ותמנון. אני רוצה שפעם הבאה אתה תהיה ראשון, להקשיב, אוקיי? מה איתה? נכתב לו ממש מעניין.
יום המזרונים הבינלאומי. בחג השבועות ציינו בכל העולם את יום המזרונים הבינלאומי, המתקיים אחת לשנה. בישראל 75 מזרונים פתחו את שעריהם ביום אחד ללא תשלום והציעו חוויות, פעילויות ותערוכות מיוחדות המתאימות לילדים, וזה בכדי לעודד את הקהל ואת הילדים לבקר במזרונים. ברכת הגומל של שליט. השבוי המשוחרר גלעד שליט סגר ביום חמישי האחרון מעגל אישי שבירך ברכת הגומל והודה לאלוהים על השבתו הביתה בשלום. את הברכה מברך מי שניצל מסכנה. מחירי הדלק שוב יורדים. בשורה טובה לנהגים. בחצות שבין שלישי לרביעי יעודכנו מחירי הדלק הנמצאים בפיקוח המחיר המרבי לליטר בנזין 95 אוקטן נטול עופרת בשירות עצמי יעלה 7 שקלים ו29 אגורות לליטר, ירידה של 31 אגורות מהחודש הקודם. ירידה זו משלימה ירידה של 69 אגורות תוך חודשיים. זה כבר בוצע. ישראלים זיהו חומר המגן על פוריות של חולות סרטן. חוקרים מהמרכז הרפואי שיבא ומאוניברסיטת בר אילן זיהו תרכובת כימית המגינה מפני הרס הביתיות של נשים חולות סרטן הנזקקות לעבור טיפולי כימותרפיה. סבתא רבא בת 99 עשתה סנפלינג. ביום ההולדת ה-99 שלה עשתה סבתא רבא מאנגליה סנפלינג מבניין בגובה של 33 מטרים והפכה לאישה המבוגרת ביותר שעשתה סנפלינג. האירוע התרחש למען גיוס תרומות לבית החולים. השדה החשמלי של הפרחים כדי למשוך עליהם חרקים משתמשים הפרחים בצבע ובריח. באחרונה גילו מדענים שהם יכולים למשוך לפתות דבורים גם באמצעות שדה חשמלי. הדבורה מנפנפת בכנפיים, בוגרת מטען חיובי. המטען עצור בגוף עד שהוא נפרק בנגיעה בקרקע. גם פרח יכול לאגור מטען חיובי לזמן מסוים. דבורה מתקרבת לפרח, חשה במטען החשמלי והיא יכולה לדעת אם דבורים אחרות ביקרו בפרח ולקחו ממנה צוף. לראשונה אי פעם אדם נוסע את הכנרת ב2 סנטימטר בחודש מאי. בקנה טבריה לא זכו גשמים כאלה בחודש מאי. מזג האוויר הסוער בחג השבועות גרם לעליית מפלס הכנרת בחודש מאי ב2 סנטימטר. המפלס עומד כעת על מינוס 210 מטרים. אגם המים של הספארי יוגש לצורך שיפוץ לאגם המים, ואגם החיות ברמת גן החליטו לשפר את איכות החיים של החיות הנמצאות באגם, ולכן בתקופה הקרובה בעופות המים וההתמודדותמים עוברים דירה. מזג האוויר החורפי שהיה בישראל בחורף גילה את הכנרת, הגזים את הזמנה בנחלים ושינה לו מעט את תמונות הנוף ברחבי הארץ. אך במקום אחד המצב היה שונה. אגם המים של הספר יבש כמעט כולו. דוברת הספר שגית הורוביץ אמרה כי עבודות השיפוט צפויות להסתיים עד סוף הקיץ, ולאחר השיפוט ימתינו לחורף הבא והגשמים ואחריהם בעלי החיים ישובו לאגם. הפתרון לבעיית המדוזות בקיץ. קונצרטו קוסיטי. חברת החשמל מדווחת על נזק של מיליונים בשל מכלי המדוזות שסותמות את תחנות הכוח. לשם כך גייסו חוקרי אוניברסיטת חיפה למחקר חדשני שנמצא דרך למגר את התעופה. השיטה נבדקת יצירת רעש בדרכים שתשפיע על התנהגות המדוזות. שבוע
הספר העברי. שבוע הספר העברי לשנת 2013 התפתח בחודש יוני והוא נמשך 10 ימים. במסגרת החגיגות נערכות גם מאות פעילויות חווייתיות לילדים, שעת סיפור, המחזות של ספרי ילדים ומפגשים מרגשים עם סופרים ומאיירים. סימה עושה את זה שוב. ילדים מקבוצת הרובוטיקה של בית ספר במודיעין הצליחו לבנות רובוט שמסוגל לשחק בתערוכות מאופפות ולטפס על פירמידה. בחודש מרץ זכו בתחרות הרובוטיקה הישראלית, נסעו לתחרות הרובוטיקה בארצות הברית ובסוף השבוע השתתפו בתחרות רובוטיקה הבינלאומית וזכו בפרס מיוחד לקבוצות חדשות שהיוו השראה לשאר הקבוצות. אני מזמין את גברת זהבה וינוקור, מנהלת בית הספר לזה.